לדינה או ספניולית? אולי ג'ודו אספניול או ספרדית יהודית? אז מה מתעורר בכם כשאתם שומעים את השמות האלה? מה עולה בתודעה שלכם? סמטאות ציוריות בירושלים, בערי הבלקן, ריח של בוריקיטס בשבת בבוקר ליד החמינדוס, רומנסות נפלאות שמתנגנות באוזן במשך מאות בשנים, תרבות מפוארת שהצמיחו מגורשי ספרד בכל ערי מזרח אגן הים התיכון, או אולי הבוסטן הספרדי, המחזה בהי הידיעה שקהל מריע לו אלפי פעמים. שמי פרופסור שמואל רפאל, אני משמש כדיקן הפקולטה למדעי היהדות, כאן באוניברסיטת בר אילן, וכראש מכון סלטי לחקר הלדינו. אז בואו ואספר לכם קצת על לימודי לדינו. יש דבר כזה, יש לימודי לדינו, בואו תשמעו. החלום שלי כסטודנט צעיר, טוב זה היה כבר לפני הרבה מאוד שנים, היה להכניס לאקדמיה את עולם הלדינו העשיר שבו אני גדלתי. היו בו ניגונים, חוכמת חיים, סובלנות, תרבות עשירה. זה לקח זמן, אבל צלח בעזרתם של הרבה מאוד אנשים שנרתמו למשימה. כאן, באוניברסיטת בר אילן, העבר המרגש של הלדינו מוצא כל יום בית מחדש. והעתיד הזה מסקרן שורה ארוכה של לומדים, מתעניינים, שוחרים. מכון סלטי לחקר הלדינו הוא בראש ובראשונה בית. בית שבו לומדים סטודנטים לתואר ראשון, שני, שלישי. אנחנו משויכים למחלקה לספרות עם ישראל, שפועלת בתוך הפקולטה למדעי היהדות, ואנחנו מציעים ללומדים שלנו קודם כל, כמו שאומרים בלדינו, אין פרימר לורר, חוויית לימודים. כי לדינו היא שפה, ומכון סלטי לחקר הלדינו מנגיש את הלדינו כתרבות. הסטודנטים שלנו נחשפים לעולם העשיר של הלדינו. יש בו מוזיקה, פולקלור, היסטוריה, חברה, ספרות כתובה, ספרות שבעל פה, מנהגים והליכות, ספרות קודש לצד ספרות חול, ועוד הרבה הרבה יותר מזה. גם קורסי העשרה, מסעות חווייתיים בעקבות דוברי הלדינו בשואה, תוכניות לימוד בהדרכה ותוכן של לדינו, לימודים לתארים מתקדמים. אז מה תמצאו אצלנו? לימודים לתואר עם הכנסת אורחים ספרדית. וזה אומר חמימות, סקרנות, בית והרבה עניין. אז איך אומרים בלדינו להתראות? אל ורמוס. ואיך אומרים אנחנו מחכים לכם? ווס אסטאמוס אספרנדו. אז בואו למכון סלטי לחקר הלדינו, בניין מדעי היהדות, קומה שלישית. להתראות? להתראות.